אה, בשבועת אדר. שומעים אותי נכון, אני לא סתם מדבר על עצמי. מעולה. רוב הציבור החרדי בחיפה מרוכז כאן. יש לנו, לפני כעשור פחות או יותר, היו בחיפה כ-4.5% מכלל תושבי העיר היו חרדים. כיום אני מעריך, אני לא, אין נתונים מדויקים, אבל כיום זה מן הסתם קרוב ל-10%. הרוב אנחנו מרכזים פה, יש עוד ריכוז אחד בנווה שאנן. בשכונת נווה שאנן, זה ריכוז בעיקר ליטאי. אם דיברנו על החלוקה בין הקבוצות, אז בנווה שאנן זה בעיקר ליטאים. ובקריית שמואל יש ריכוז של חסידי חב"ד, ופה באדר זה כולם. כלומר, יש פה גם חסידים, גם ליטאים, גם חרדים ספרדים, ובתוך החסידויות יש מגוון של חסידיות פה בשכונה. זה האזור הכי הטרוגני בהקשר הזה. וגם, שוב, אין פה רק חרדים, יש פה גם חילונים, גם דתיים לאומיים. נוסעים פה בשבתות בתוך השכונה, מה שיוצר בעצם גם החרדים שמגיעים לכאן הם הרבה יותר, לדעתי, ברמת פתיחות יותר גבוהה אפילו משאר הארץ, כי כולם חיים פה ביחד, נכנסים לקנות אותם בחנויות, גם אנשים חילונים, וזה עולם אחר, במיוחד מירושלים ובית שמש, במקומות כאלה. זהו, וחזרה לפסח, לחג הפסח, אז דיברנו על זה שחג הפסח הוא חג של, אמרנו מלא חומרות, אבל צריך לדעת שמדובר על אנשים שמעדיפים את הכסף שלהם להשקיע, בעיקר בלעשות את המצוות כמו שהם תופסים את זה. זאת אומרת, אפשר להסתכל על הדברים שנראה בדרך ולהגיד מה הם מזוהים, הם מזוהים לגמרי, מה נראה להם, אנחנו עוד מעט נראה אחד מהדברים האלה, מה שנחצה את הכביש. מצד אחד אפשר להסתכל על זה ככה, מצד שני, אנשים שממש משקיעים גם את כספם וגם את כל המשאבים שיש להם כדי להתמיד בקיום מצוות כמו שהם תופסים את זה. אז זה לא פשוט וזה קשה גם להם, אבל זה הערך שהם רואים בחיים שלהם, ואז ככה זה נראה לי הגישה להסתכל על הדברים שניתקל בהם בדרך. בנימין ורחבת התיאטרון, הרחוב הראשי כאן זה רחוב ארלוזורוב, רחוב שעולה מכאן לאדר עד הכרמל, רחוב די ראשי. ואנחנו נעלה לרגע אחד על רחוב ארלוזורוב לראות משהו קצר, ואז ניכנס לרחוב שמצד שמאל שלנו, שזה הרחוב הראשי החרדי המרכזי, רחוב מיכאל. אנחנו רגע טיפה עולים פה למעלה ואז נחזור לרחוב מיכאל. ברגע זה לא. מה שלידי. אפשר לעצור מול התחנה או קצת לעבור אותי כדי שיהיה לכולם מקום. ילדים. כן. יצאתי פה ליד תחנת אוטובוס, תמימה למראה, תחנת אוטובוס עירונית, לא תחנה מרכזית בשום פנים ואופן, שימו לב ליד. ארלוזורוב 8 הרבנות שלנו. לא, קצת יותר למעלה, ארלוזורוב 16 זה היה. אני מדבר עכשיו על תחנת אוטובוס, שימו לב ליעדים של התחנה, קו 972 לירושלים, 990 לבני ברק, אשדוד, אלעד, נתניה, בית שמש, גבעת המורה זה עפולה, מודיעין עילית זה קריית ספר וצפת. רק בשבתות. זה כל השבוע. לא כל השבוע. כל השבוע. רגע, אז עכשיו אני אדבר על כל הדברים האלה. אז זה לא תחנה מרכזית, זה יופיע באינטרנט אם מישהו יחפש את זה, אז זה לא מוחבא, זה אכן מופיע, וזה קורה בכל ריכוז חרדי. אוטובוסים ישירים מריכוז חרדי לריכוז חרדי. זה לא עוצר באף תחנה מרכזית בדרך, לא במרכזית המפרץ של חיפה ולא בתחנה מרכזית של ירושלים או של בית שמש. עוד רגע אני אדבר על זה, אם ייתנו לחילונים להיות רגע אחד, נגיע לזה. אם אני ארצה לקחת קו 960 מחיפה לירושלים לצורך העניין, מהתחנה המרכזית של חיפה, זה יעלה ל37.5 שקלים. אם אני אקח פה קו 972 מהדר למאה שערים בירושלים, זה יעלה ל27 שקלים. למה? כן, זה יעלה פחות, ועוד רגע גם נגיד למה. הסיבה היא מאוד פשוטה, למה זה כזה זול, ולמה, מה קרה, למה יש כאן קווים יהודים לציבור חרדי, מה העניין? אז זה מאוד משתלם לחברות, מכיוון שאוטובוס כזה שעובר כאן הוא מלא עד אפס מקום. לעומת קו 960 שמלא שליש, שני שליש, תלוי באיזה שעות ביום או באיזה יום בשבוע. כאן זה כמעט תמיד מלא, זאת אומרת משתלם לחברות הציבוריות, חברות התחבורה הציבוריות להוריד את המחירים ולעודד כמה שיותר חרדים לעלות עליהם.
חוץ מזה שאני מאמין שאם אני אשאל פה כמעט את כולם, איך הם עושים נסיעה משפחתית מחיפה לירושלים, הם ככל הנראה ייסעו ברכב הפרטי שלהם. למשפחה חרדית בת 10 נפשות, רכב פרטי בין 5 מקומות הוא פשוט לא רלוונטי. כלומר, יש להם רכבים, אבל נסיעה משפחתית זה לא רלוונטי, לכן הם תלויים באופן מוחלט בתחבורה ציבורית. כל שביתה הכי קטנה באגד פשוט סוגרת את בני ברק, סוגרת קריית ספר, אין יוצא ואין בא, הם פשוט תלויים בזה באופן מוחלט, ולכן גם המחירים האלה וגם עצם קיום הקווים האלה. לגבי האם חילונים יכולים לעלות לאוטובוסים, מה שנשאלו כאן, התשובה היא כן. כלומר, לא אומר בתיאוריה, אני משתמש בקווים האלה ואנשים עולים מכל הציבורים, עולים. יפה, לגבי הפרדה, מה שנקרא קווי מהדרין, ככה קוראים לזה. כאן בחיפה זה נעשה באופן וולונטרי, זאת אומרת, אף אחד לא יכריח אותך, אבל הם באופן טבעי התחלקו. אבל אני למשל קרה לי, עליתי, התיישבתי במאחורה של המקום של אנשים והכל היה בסדר. אף אחד לא אמר לי כלום, וכן להפך, ודברים להפך, כן. זה בהחלט קיים, בירושלים זה לא יקרה, בירושלים זה לא יקרה, אבל כאן בחיפה זה קצת יותר גמיש. אפילו ראיתי אוטובוסים עם אזורי משפחות, זאת אומרת, הם מקדימה גברים, מאחור אנשים, באמצע מעורב. כלומר, משפחות יש עוד ביחד, זה גם קורה. אגד אוטובוס אישה מרשים או לא? בעיקרון, זה לפי הצרכים של אגד. כלומר, יכול להיות שזה יקרה, לא. אין הרבה נהגים נשים, כן? אבל לדעתי זה יכול, כן, נהגות. הנהג לא חייב להיות דתי. הנהג בוודאי לא דתי, בדרך כלל הוא לא דתי. בדרך כלל דתי. כן, כן, הם מאוד מאוד כלכליים, ובהחלט. זה מאוד מאוד משתלם לחברות האלה. כן. כן, נערה. מי שקובע את מחירי התחבורה הציבורית בארץ זה לא החברות, זה המשרד התחבורה, זה נכון. ולכן זה חייב לעבור גם סובסידיה, זה לא רק עניין של החברות, אלא זה משרד התחבורה. ברור, אז יוסיפה כאן שמדובר גם, יש סבסוד של משרד התחבורה לחברות, כמו לתחבורה הציבורית הרגילה, נכון מאוד. בסדר גמור. אוקיי, אז זה משהו שמלמד אותנו בעצם על הרגלי התחבורה של הציבור החרדי, גם זה שאין להם רכבים, גם זה שהם תלויים באופן מיוחד בתחבורה הציבורית, וגם הנסיעה, אם מעורבת או לא מעורבת, זה באמת תלוי מקום, בחיפה זה הרבה יותר פתוח. שאלות נוספות לגבי זה? אוקיי, מצוין. בואו נרד טיפה למטה וניכנס לתוך רחוב מיכאל. שאלו אותי כאן מה עושה חיים פוקס בחייו האישיים, אותו אחד שהרצלנו על החברה החרדית. חיים פוקס הוא מורה בתיכון, בישיבה תיכונית ליתר דיוק, מחנך. אני במקרה גם מלמד אותו באותו בית ספר. אני ככה חוצה דרך המעבר חצייה, כי אני צריך לעבור לצד השמאלי של הכביש, אז הוא אחד בדרכו. אני עובר לצד השמאלי של הכביש, אני פונה במעבר חצייה ובצד השמאלי של המדרכה. כן, בעבר חיים פוקס היה מרצה בענייני יהדות לציבורים שאינם דתיים. אז הוא גם מתעסק בזה, כן. הוא מאוד, יש לו גישה להרצאות, ובהחלט, כן. אוקיי, מולנו נמצא בית כנסת שנקרא פועלי אגודת ישראל, שזה בעצם ציבור חרדי שכבר לא קיים היום, זה היה ציבור שעבד בעבודת כפיים או בהקמת של קיבוצים ומושבים. אני רוצה לא לדבר על ה... לא קיים מבחינה מפלגתית, אבל... לא, גם מבחינה ציבורית, החרדים... לא, אין אגודה, אבל... כן. אבל... אז החרדים... הקיבוצים, אותם קיבוצים עוד קיימים. הקיבוצים עוד קיימים, נכון. אני רוצה לדבר על שלט שנמצא, לא כולם רואים אותו, זה שלט שנמצא פה, אני מקריא לכם אותו, זה כבר מחזיר אותנו לחג הפסח. חשש חמץ גמור. מה החשש של החמץ הגמור שמופיע כאן במודעה? הידעת. שהשטריימל הוא הספודיק, שהוא מקום שיש בו הרבה חורים מוצדקים ורגיל שיכנס שם חמץ, ועל זה נאמר בהלכה שחייבים בדיקה. זאת אומרת, השטריימל שדיברנו עליו עם חיים פוקס והספודיק יכול להיכנס בהם חמץ, ולכן יש כאן חברה של ניקיון של שטריימל וספודיק שקוראת לנקות את השטריימל וספודיק כדי שלא... ספודיק זה סוג של שטריימל יותר נמוך. אוקיי? זה מה שנראה מאוד מאוד דומה. אז כן, חברה שאומרת בוא תנקה את השטריימל ואת הספודיק שלך, שלא יהיו, שלא חסו שלום, כי שאתה בפסח הרי זה כמו שבת, הולכים עם השטריימל כל השבוע, כל חול המועד וכל החג. שעשע השם הזה ייפול לתוך המזון, ויהיה לך חמץ במזון, ולכן קוראים לנקות אותו לפני פסח. שוב, דיברנו על העניין הזה של החומרות, אז כן, אפשר להסתכל על זה במצב של וואי, אתם מגזימים לגמרי. אפשר להסתכל במצב שתראו מה הם עושים, כדי שחס ושלום לא ייפול איזה חתיכת חמץ, לא יראה שום פירור חמץ בחג הפסח, אפשר להסתכל על זה בשני הכיוונים. זהו, בואו נמשיך הלאה על הרחוב.
זהו, עכשיו ממש נכנס לתוך הרחוב, יש כאן בעצם אזור, זה בעצם אזור מסחרי, חנויות בגדים, חנויות תכשיטים, מתנות, אוכל, חליפות מצד שמאל שלי עכשיו. יש כאן בעצם, מרכז מסחרי שלם שמשמש את, את הציבור החרדי. הוא בעצם מהווה תחלופה למי שמכיר את רחוב הרצל שקרוב אלינו, בעצם המקבילה המסחרית של רחוב הרצל שנמצא ממש לידינו. פלאפל. עוד רגע תראה את הפלאפל, כן, מי ששאל פה על הפלאפל. מה זה? דרך אגב, מאחורינו עברנו ליד מאפייה אחת שהייתה מאחורינו, מאפיית בית האופים, מאפייה נחמדה מאוד. עוד מעט נגיע למאפייה אחרת שנקראת מתמים, וצריך לדעת, המאפיות האלה תבואו השבוע, כי החל מערב פסח, הכל סגור, כל השבוע, כל חול המועד, אין מה למכור. אין מה לאכול, אין מה למכור, הכל סגור. כל מה שקשור לאוכל. הרבה פעמים עושים את השיפוטים. מנצלים את הזמן, נכון, מנצלים את הזמן של פסח שהסחנות סגורות, גם אפשר לשפץ, נכון מאוד. מי שמלפניי שיעצור ליד חנות שנקראת נתיב החסד. עוד מעט תראו אותה. כן, מאפיית מתמים, אני עובר עכשיו לידה מצד שמאל, מאפייה לדעתי מאוד מוצלחת, מי שככה רוצה לקפוץ ולקנות, די טוב. יש גם ביום חמישי בערב, באותה מאפייה שדיברתי עליה, מאפיית מתמים, ימי חמישי בערב באופן קבוע, כמובן לא בפסח, מוכרים צ'ונט לכבוד שבת ואוכל מוכן, מאוד תמיד, מאוד מוצלח, יש כזה הוואי כזה שביום חמישי בערב צריך לאכול צ'ונט, זה נקרא, יש איזה פסוק, לוקחים פסוק ותואמי החיים זכו, צריך לטעום את הצ'ונט לפני שבת, ואז נזכה בחיים, אז ימי חמישי בערב, גם פה וגם בעוד מקומות כאן באזור, מתיישבים חבורות של צעירים ומבוגרים פשוט אוכלים צ'ונט לפני שבת. זה אני עוצר עכשיו ליד חנות שנקראת נתיב החסד מצד שמאל שלי, עכשיו אני עובר לידה, אני אעצור לידה איזה רגע אחד. אוקיי, דבר ראשון, מדובר על, זה נראה כמו חנות מכולת שכונתית, אבל למעשה זה סופר לכל דבר ועניין. יש פה, אני עוצר, לא צריך לחץ אותי, יש פה הכל, כלומר את כל המוצרים ואת כל הדברים, פשוט בצורה הרבה הרבה יותר קטנה. אני רוצה להסב את תשומת לבכם לשעות הפתיחה, אני מקריא לכם למי שלא רואה, שעות הפתיחה ימי א' עד ג', מ-6:30 בבוקר עד 10 בלילה, יום ד' מ-6:30 עד 10:45, יום ה' מ-6:30 עד 11:15. כן, בטוח שהשופרסל השכונתי שלכם לא פתוח בשעות האלה, ככל הנראה. זה נובע מזה שאת רוב הסידורים במשך השבוע עושים בשעות הערב. גם הגברים חוזרים מאוחר יחסית מהכולל, למי שלומד תורה. גם הילדים מסיימים את המסגרות הרבה יותר מאוחר, בשעות 5 ו-6. את רוב הסידורים עושים בשעות הערב, ולכן החנויות האלה פתוחות, במיוחד ביום חמישי, וגם בשאר השבוע. לא מוכרים פה הכל. בשעות מאוד מאוד מאוחרות. רגע, מה אתה אומר? מי שאמר שלא מוכרים פה הכל? מה זאת אומרת? יש מוצרים שאין להם הכשר מספיק. אוקיי, נכון, אז באמת הכל כאן מותן לפי הקשירות של הציבור החרדי. ושימו לב, אם תקרא מי שמצליח לצאת פנימה, כרגע, כיום, בשבוע שלפני פסח, אין פה חמץ כמעט בכלל. את כל החמץ כבר ריכזו באחורי החנות, כל המדפים כבר קשרים לפסח. הלחם, אני אומר, חוץ מהלחם ועוד מוצרים שדחפו אותם מאחורי של החנות, הכל כבר קשר לפסח. ברמה, לדעתי, אם אני זוכר נכון, החנות הזאת לא מוכרת את החמץ שלה. פשוט מחסלים אותו לפני פסח. מי שרצה למצוא פתיתים או פסטה וזה, כבר יתקשה למצוא. הם פשוט לא קונים סחורה חדשה, והכל כבר עכשיו קשר לפסח. מי שיכול להסתכל בפנים, יראה את הערימות של השתייה והמצות. המגשים של הקופאים כבר מכוסים בנייר כסף, שוב, כבר הכל קשר לפסח, כדי ששום חמץ שאולי היה עליו גש לפני כן לא ייגע באוכל שקשר לפסח, אז כבר מצפים את הכל בנייר כסף. וזהו, עכשיו חוץ מהחנות עצמה, גם ליד אנחנו נראה המון המון מודעות, שילוחות מודעות. אין בציבור החרדי, יש וואטסאפ אבל לא נרחב מאוד, פייסבוק ואינטרנט גם מאוד מאוד, היקפים מאוד קטנים, לכן דרך התקשורת המרכזית זה דרך לוחות המודעות או רמקולים שמסתובבים כאן ברחוב, לכן יש מודעות גם פרסומות רגילות, גם מודעות של יד שנייה. אפשר גם לראות לפעמים מודעות של השבת אבדה, שאנשים כתבו בכתב יד, נאבד פה משקפיים, נאבדו כאן צרו מפתחות, כי אין שום פלטפורמה אחרת לפרסם את הדברים האלה. אוקיי, גם זה אפשר לראות כאן ליד החנות הזאת. שאלות על נתיב החסד? מעולה, בואו נמשיך. קיצר.
כן, מישהו עכשיו אמר לי לגבי עיתון שיוצא, זה גם קשור לפלטפורמה של ההפצה והפרסום. יש עיתון שנפוץ בחיפה ובצפון שנקרא משבצת, מחלקים אותו ליד כל החנויות והריכוזים החרדים, אז יש שם פרסומות ומכירות יד שנייה ונדלן, הכל עובר דרך הפלטפורמה הזאת של העיתון הזה, מאוד מאוד קרי. אני בעצמי יש לי ניסיון שפרסמתי שם כמה דברים וישר הרימו לי טלפונים מלא אנשים, כאילו אנשים קוראים את זה מכריכה לכריכה. הנגן נעצר כאן, איפה שאני עומד, זה גם קשור לנתיב החסד, פשוט אני מצל שהמקום יותר פתוח ואפשר לראות את מה שאני הולך להראות לכם. בואו תתקרבו אליי כולם. רגע, כולם התקרבו. אז בנתיב החסד גם עכשיו מוכרים דברים שערכות שקשורות לפסח, חוץ מהמצות והיין ודברים שצריכים לליל הסדר, מוכרים עוד כמה דברים. אז הנה למשל דוגמה, אני אשאל אם מישהו יכול להגיד לי מה זה הדבר הזה שאני מחזיק עכשיו ביד. גם זה נמכר היום, קניתי את זה בנתיב החסד, זה הולך ביחד, זה ערכה, זה לא אפיקומן, מה זה? לא לנעליים, לא בדיקת חמץ, לא נעליים, אין ניחוש לאף אחד. או, יפה מאוד, אמיתי לגמרי, השרבול הזה מתלבש על הברז ובעצם יוצר מצב של סינון, שאם המים שהגיעו מצינורות שיכול להגיד להם חמץ, אז זה בעצם מסנן את החמץ שנשאר ומוציא רק את המים החוצה. אוקיי, זה המטרה של השרבול הזה, ואת זה, לא, את הקטע הזה פשוט שמים על הברז של הברז, זה קטע שפותחים, שוב, אם יש טיפת מים זה, אם חמץ זה גל שם, אז אין שום מגע, כי זה יכול לסותם את הזה, גם את זה מוכרים בכמויות שם מטבע חסד, ועוד ערכות אחרות. מה האפשר לניאגרה? מה זה? לא, זה לא בא במגע עם הפה. לא בא במגע עם הפה. אז שוב, אני שוב חוזר על מה שאני אומר, אני אגיד את זה עוד פעם ועוד פעם, זה מצחיק, באמת זה מצחיק, אפשר לצרוק את זה, אבל שוב, תראו מה הם עושים, הכל כדי שלא יגרח את פירוש של חמץ, להקפיד על ההלכה כמו שהם רואים אותה, כמה שאפשר. אז אפשר לצרוק את זה, אבל לדעתי יש פה איזשהו מקום להרחד, כמה התקפדה הזאת חשובה להם. אוקיי, זה לגבי זה, זה קשור לנתיב החסד, פשוט אף אחד לא יכולתי להראות את זה, אז אני אומר לכם את זה עכשיו. בואו נתקדם עוד קצת. נכון, זה לא יכול להשתכלל. זה לא יכול להשתכלל, נכון, צודקת. קיור אגב, קיור חד פעמים של סמים. נכון. אני עכשיו נעמד פה עם הגב לחנות, תנסו לעמוד מולי כמה שיותר ותתקדמו עוד קצת כדי שכולם יוכלו להיכנס ולראות. טוב, אני עומד עכשיו מול חנות, אני עומד עכשיו ליד חנות של לממכר מכשירים סלולריים, ושימו לב, אני אראה לכם את התזוז טיפה, סליחה, את החותמת שיש על החנות איפה שאני מצביע עכשיו. ועדת הרבנים לענייני תקשורת מאושר, אין הכוונה שהטלפון שמח וצועל, אלא שהוא פלאפון כשר. מה זה אומר פלאפון כשר? ההגדרה הקלאסית לפלאפון כשר זה פלאפון שמוציא שיחות, מכניס שיחות וזהו. אין מסרונים, אס-אמסים, כמובן שאין גישה לאינטרנט, וואטסאפ, מיילים ודברים כאלה. למה זה התחיל? בואו נחזור רגע לפני הסמארטפונים, לפני הפלאפונים החכמים. זה התחיל כשמי שזוכר, בעבר היו שולחים פרסומות דרך מסרונים, דרך אס-אמסים. לא יודע אם מישהו זוכר, בעבר זה היה ככה. ובעצם ההנהגה, הרבנים החרדים וההנהגה החרדית רצו למנוע את זה, לא רצו להיות חשופים לפרסומות של החברה הישראלית, של העולם שבחוץ. ולכן לקחו פלאפון, הפכו אותו לכזה שרק יכול להוציא ולהכניס שיחות בלי מסרונים. עוד רגע נגיע לשניים. לא, אני גם אס-אמס יש בטלפון קשר. טלפון קשר קלאסי אין אס-אמסים, בקלאסי אין. יש איזה כל מיני התפתחויות, בטלפון קלאסי אמיתי אין גם אס-אמסים. כשזה התחיל להתפתח הסמארטפונים עם הגישה לאינטרנט, אז בוודאי רצו למנוע את זה כמה שיותר. אבל בעצם כל חרדי בעצם אמור לסיים עם פלאפון שיש עליו את החותמת הזאת של הפלאפון המאושר, פלאפון קשר. עם הזמן
נאלצו יותר ויותר חרדים להשתמש בפלאפונים רגילים. יש את זה גם עניין של פיתויים וגם עניין של צרכי עבודה. אתה צריך יותר נגיש למיילים, יותר נגיש גם לוואטסאפים אפילו היום. ורוב הציבור החרדי עובד, כלומר דיברנו על זה עם חיים פוקס, החסידים עובדים, הספרדים עובדים, רק הגברים של הציבור הליטאי לא עובדים, אז בעצם רוב הציבור החרדי כן חשוף לעולם הרחב וכן צריך את זה. לכן נוצרו שני דברים. אחד נוצר שפתחו קצת יותר את ההגדרה לפלאפון כשר ונתנו הכשרים גם לפלאפונים שיש בהם כל מיני פונקציות מוגבלות, למשל וואטסאפ בלי קבוצות של וואטסאפ, ועם מיילים נגיד, פלאפונים עם חנות אפליקציות חסומה, זאת אומרת עם אפליקציות יהודיות ורלוונטיות לצורכי העבודה. זה דבר אחד שנוצר וגם זה נקרא פלאפון כשר, למרות שהוא קצת יותר פתוח. תופעה שנייה שנוצרה זה שני הפלאפונים, אחד כשר ואחד להתקשר, שבעצם פלאפון אחד זה פלאפון הכשר הרגיל, פלאפון שני זה פלאפון רגיל לכל דבר, שמשמש או לצורכי העבודה או לצרכים של, כמו שאמרתי, הפיתויים גדולים, אחד אישה אחד אבל גם זה קיים. אז שוב, אפשר להסתכל את זה בתור צביעות, טוב, מה אתם עושים עם שני פלאפונים? מצד שני, שוב, יש כאן חברה שרוצה לשמור על הגטו שלה, הגטו התרבותי שלה, והיא מתמודדת עם הרבה מאוד, פיתויים, הרבה מאוד דברים, וזה מאוד מאוד קשה, מנסים למצוא כל מיני שילובים. תשאלו רגע, למה צריך שני פלאפונים? שישימו פלאפון אחד רגיל, פשוט יסתירו אותו, שלא יראו שיש להם פלאפון כזה. אז התשובה היא שלכל פלאפון כשר יש קידומת מיוחדת. כלומר, אם מתקשר לפלאפון כשר, אני יכול לדעת אם הוא כשר או לא. אוקיי? כלומר, אחרי ה-054, 050, יש שתי ספרות קבועות לכל חברה שהן קידומת של פלאפון כשר. אוקיי? אז אני יכול לדעת אם מתקשר אליי. אז אנשים לא רוצים לדעת שידעו אחרים בקהילה שיש להם פלאפון לא כשר, ולכן הם עושים שני פלאפונים. אחד מתקשרים לקהילה, ועם השני משתמשים לעיסוקים הכלליים שלהם. זה לא יתבלבל. מה, בין שני הפלאפונים למי להתקשר? לא, נראה לי שאין חשש, אני לא נראה אחרת לגמרי. אתה גם לא יכול לעבור מכשר ללא כשר. נכון, הסים חסום. זאת אומרת, אי אפשר להעביר סימים בין פלאפון לפלאפון. הסים הכשר חסום לפלאפונים רגילים. שאלות נוספות? מעולה. אנחנו נחצה, אחרי האוטובוס שאתה רוצה לעבור, אנחנו גם נחצה את הכביש. די, כן. יופי, אל תיבחת עליה. מתאמים, מפיית מתאמים, כן. זהו, מי שיעד לך במחציה, שיתחיל לחצות. בואו נחצה לצד ימין, תעבור שני מעברי חצייה ועד לצד ימין של המדרכה. עכשיו תפנו שמאלה, עכשיו שמאלה, שמאלה, מעולה, וימין על המעבר חצייה השני. זהו, עכשיו לפנות לצד הימני של המדרכה. כן. אולי תיתן להם לראות לחנות מטעם של פעם, דברים כמו שה... בוסי סדוץ, איזה משהו? יש כאן מלא חיפושי הפעם. תגניס אותם, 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 תגניס פלאפל ירושלמי. אוקיי, דבר ראשון, הוא לא משלם לי, אחלה פלאפל, טעים מאוד, לא כזה יקר, 15 שקלים למנה, טעים מאוד ונחמד. דבר שני, מה, יש פלאפל למטה? עכשיו, לא טעמתי את השעור, מה שמה. יש למטה ברחוב הרצל. זה סניף שלו, זה אותו אחד. כן, זה אותו אחד, זה סניף. יש סניפים כאן וברחוב הרצל. מה שאני רוצה להגיד זה, כשאני חוזר לפסח, ערב בבדיקת חמץ, ביום חמישי בערב בעצם, אי אפשר להיכנס לפה. ערב בדיקת, בבדיקת חמץ, כולם אחרי שישימו את הבדיקה, הבית נקי, אי אפשר, אסור להכניס טיפה של חמץ, יש פה אומץ מטורף שאנשים שיקנות את המשפחה שלהם פלאפל, זה ככה סוג של מסורת, קוראים פלאפל לפני פסח, כי אסור לבשל, אסור להכניס שם דבר למטבח, אז לפחות יקנו פלאפל, זה הטעם החמץ האחרון ככה לפני החג, אז לכאן ממש אי אפשר להיכנס ביום חמישי בערב, צריך לקנות הרבה לפני, כן סליחה. אוקיי, לקנות את הספרים, כמו שמי ששמע את הבחור שאמר לי קודם, ספרים של פעם, ספרים שמותאמים ציבור החרדי, גם מבחינת התוכן שלהם, גם מבחינת הציורים שיש בהם, יש כאן ספרים לילדים שבעיקר מדברים על ערכים של מצוות, שמיעת תורה ואהבת לרעך כמוך. בלי דרווין. מה? בלי דרווין. לא רק בלי דרווין, בלי דברים של צניעות, בלי דברים של מדע, נכון. כל דבר מותאם לחלוטין לציבור החרדי, גם למבוגרים וגם לילדים. אני מתקדם עוד קצת, אני רוצה לעמוד מול הבניין שנמצא מצד שמאל שלנו. איך הגעת?
דיבר קודם שבבית הספר מדברים יידיש, הספרים פה אתה יכול להשיג ספרים ביידיש גם. אוקיי, מישהו שאל אותי האם הספרים כתובים ביידיש, אז יש ויש. יש ויש. צריך גם רק לדעת שהבנות בציבור החרדי דוברות עברית בעיקר. כלומר, העניין של יידיש הוא יותר אצל הגברים, למרות שגם בנות מדברות יידיש, אבל הלימודים ביידיש הוא יותר אצל הגברים, ולכן הספרים גם צריכים להיות מותאמים אליהם, ולכן הרבה ספרים הם גם בעברית. אוקיי, וגם ספרים יידיש אפשר למצוא. אני עכשיו עומד מול הבניין הגדול שנמצא מאחוריי, אז אפשר ככה להתקבץ אליי וגם לעבור אותי שלי שכולם יוכלו לראות, שיהיה לכולם מקום. וואו, כמה שנים עד שהוא... זה בית כנסת, לא? עוד רגע נעבר מה זה בדיוק, זה לא בדיוק בית כנסת. זה מרכז... כן. מתנס כזה. המון שנים עד שזה... נכון, לקח להם הרבה זמן. הנכד שלי כבר התחתן. אוקיי, אז אני עומד מול בניין שכתוב עליו, מרכז התורה והתפילה נדבורנה, זכור לאברהם, השם המנוח אברהם פיצ'וטו. אז נכון, מי שעבר כאן, אז זה לקח הרבה זמן לשם לבנות אותו, אבל זה לא בדיוק בית כנסת, זה נקרא שטיבל. מה זה אומר שטיבל? שטיבל בעיקרון ביידיש זה חדר. ביידיש המפורש המילולי זה חדר, אבל היום מקובל להתייחס לשטיבל כאל בית כנסת עם תפילות 24-6 נגיד. מה זאת אומרת? אם בית כנסת רגיל, אם בית כנסת רגיל, יש תפילות בשעות קבועות, זאת אומרת 6 שחרית, 7 מנחה, 8 ערבית, סתם לצורך העניין, ואם אני אגיע באמצע אז המקום יהיה סגור, או שבכל מקרה לא תהיה תפילה. בשטיבל יש תפילות כל הזמן, זאת אומרת שברגע שמתקבצים 10 גברים, יש כאן הרבה חדרים, ברגע שמתקבצים 10 גברים באחד החדרים, אפשר להתחיל תפילה. אוקיי, זאת אומרת אני יכול לבוא לכאן, קמתי מאוחר היום, קמתי היום ב-9, אני רוצה להתפלל שחרית, אני מגיע לכאן, עוד כמה מאחרי קום מתקבצים איתי, אנחנו יכולים להתחיל תפילה. אז בבני ברק זה באמת 24-6, פה בחיפה שיש, אין המון ציבור חרדי, אז זה קצת פחות, יש זמנים מתים, אבל באופן כללי יש פה תפילות כל הזמן. תפילות ערבית, אפשר עכשיו לראות, אנשים מסתובבים, מסתגלים. מי ששאל לגבי הנוסח, אז הנוסח הוא נוסח אשכנזי, אבל מי שעולה לכאן להתפלל, החזן מה שנקרא, זה יכול להיות כולם, כלומר, נכון זה שייך לחסידות מסוימת, אבל כולם יכולים להיות חזנים. או להתפלל כאן. כאן בחיפה כל... מה זה? מה השאלה? ג'וטו זה לא שם ספרדי. לגבי התורם אני לא יודע. אבל זה בטוח בכל מקרה. אבל בכל מקרה זה מדובר על מרכז אשכנזי. לגבי חסידות נדבורנה, מדובר על חסידות קטנה. אוקיי, יש לנו חסידות גדולות מאוד כמו גור, ויז'ניץ, בלז, ויש חסידות קטנות כמו נדבורנה, חסידות בעיקר באוקראינה אם אני לא טועה, שהקימה מרכז פה בחיפה, שמה שמעניין בחסידות הזאת, שהאדמו"ר שייסד את החסידות קבע שכל הצאצאים שלו, הגברים, יהיו אדמו"רים. מה שיצר אינפלציה מדהימה באדמו"רים, שהבדיחה המפורסמת על החסידות אומרת שכשיש אירוע לחסידות מזמינים אוטובוס לאדמו"רים, מונית למשמשים שלהם וטוס לחסידים. זה הבדיחה על החסידות, כי באמת יש כאן המון המון, יש המון המון אדמו"רים באותה חסידות. בשבת בדרך כלל גם בשתי בלחים רגילים יש יותר שעות קרובות, אבל שוב בירושלים גם בשעות תמצא כל הזמן מניינים. גם בשבת, אבל בחיפה כמובן זה הרבה פחות נפוץ. זה גבי השתי בל. עכשיו יש כאן כל מיני דברים ליד, אם אתם שמים לב. יש לנו את האוהלים האלה שנמצאים מצד שמאל של השטיבל. אז דיברתי בהתחלה בתיאטרון על קמחא דפסחא. אז יש מוקדים שבהם אפשר לתרום כסף לצדקה לאותו קמחא דפסחא, לאותו מתנות לאותם אלה שאין להם כסף לצורכי הסעודה של פסח. אז כאן יש מקום שממש, יש כאן עמדה שאפשר לבוא ולתרום. אם מישהו ראה, אני לא רואים את זה מכאן, יש בניין נמוך מצד שמאל של השטיבל, ויש מסך שחור על אותו בניין. מצד שמאל של הבניין יש מסך שחור כזה, לא קצת קשה לראות אותו מכאן, ראינו את זה כשעברנו. זה מסך דיגיטלי, עכשיו הוא לא מואר, אבל בשעות היום הוא מואר. גם מסך דיגיטלי עם תמונות מתחלפות שקורות לתרום קמחא דפסחא, למתנות לאביונים, מאוד מאוד מקובל בשבוע הזה בעיקר לתרום. למה אתה אומר דפסחא ולא דפסחא? ככה מקובל להגיד, קמחא דפסחא, ככה זה מה שאני יודע, מכיר. ככה, שוב, התשובה היא ככה. זה מה שאני מכיר. מהרמית. כן, כן, כן. אבל היא צודקת, בכל זה יגיד פסחא ולא פסחא, אבל ככה אומרים. קמחא דפסחא. אוקיי, ככה זה מה שאני מכיר. זהו, חברים, אנחנו ממשיכים ללכת ברחוב. אבל גם בדפסחא הפה לא צריכה להיות גושה. אבל זה כבר אני רגיל מהכללים של העברית. דפסחא. נכון. אני אומר דפסחא. מה, תגיד לך דפסחא. כן. זה מטפחת לך. זה פשוט מכירה של מטפחות לנשים. מטפחות של כיסוי ראש. כיסוי ראש, כן. אוקיי, אם כבר הייתה את זה, אז באמת...
לא, אם כבר ראית את זה, אז... אז חיים פוקס לא דיבר על זה, אז הנשים החרדיות, הם באמת יש מגוון של, כולם מכסות את הראש, אבל יש מגוון. החסידיות בדרך כלל, הנשים מהחסידיות בדרך כלל חובשות פאה ומעלה הכובע. פאה ומעלה הכובע. הספרדיות בדרך כלל התכסו במטפחת, מכיוון שהרב עובדיה יוסף פסק שאסור לחבוש פאה נוכרית, כי זה נראה כמו שיער טבעי. והליטאיות יש כאלה ויש כאלה, יש כאלה עם כובעים, יש כאלה עם פאות, מאוד מאוד משתנה בין אנשים. אם אני אכנס לסופר חרדי, אז מישהי שאלה אותי מה יקרה אם מישהי בלבוש חילוני תיכנס לסופר חרדי, התשובה היא שזה קורה כל הזמן, אפילו בלבוש מאוד לא צנוע גם ראיתי כמה אנשים שנכנסו וזה עובר. זה עובר, כן. מי מופיע פה? זה הימני הוא הרב קנייבסקי, אחד מגדולי הדור בעצם, ראש השבט של הציבור החרדי הליטאי, אוקיי? השמאלי, אני שכחתי כרגע את שמו, הוא בעיקרון החליף את הרב... את הרב שטיינמן שנפטר לפני כשנה, שהיה בעצם גדול הדור של הציבור החרדי לתאי, הוא החליף אותו, הגרשון זה השם הפרטי, ברח לי שם המשפחה, אולי זה יחזור אליי בהמשך, הוא בעצם החליף אותו בתור המנהיג של הציבור החרדי לתאי. והם הלכו עם קליש? לגבי הבחירות המקומיות, אז בעצם בעצם מה שהיה בכלל בכל הארץ, לא רק בחיפה, היה קרב בין הליטאים לחסידים בכל המועצות המקומיות. שבעצם הם לא הלכו ביחד, הם הלכו הליטאים בנפרד והחסידים בנפרד. והמטרה הייתה קצת להראות מי יותר חזק, כי לפני הרבה שנים התאחדו שתי המפלגות החרדיות האשכנזיות, דגל התורה ואגודת ישראל, שזה המפלגות הליטאית והחסידית, הם התאחדו, ונקבע איזשהו מפתח לחלוקה למקומות, כלומר כמה מקומות ברשימה יקבלו הליטאים וכמה יקבלו החסידים. והליטאים טוענים שזה כבר, הם כבר הרבה יותר מהחסידים, מגיע להם יותר מקומות. והמטרה בקרבות, בבחירות במועצות המקומיות, זה לראות למי באמת היום יותר כוח בשטח, על האם לליטאים יש יותר או לחסידים יש יותר. לכן גם בחיפה הייתה התפלגות, הליטאים רצו בנפרד בדגל התושב והם תמכו בקליש רותם, והחסידים רצו בנפרד והם תמכו דווקא ביונה יהב. בפועל הליטאים ניצחו, קיבלו שני מנדטים, החסידים רק אחד, וגם בכל הארץ הליטאים די ניצחו את החסידים ברוב הבחירות במועצות המקומיות. היום יהדות התורה מורכבת משתי המפלגות, דגל התורה של הליטאים ואגודת ישראל של החסידים. ומה היה אחרי שקיבלו, נגיד, שבע מנדטים? היום קיבלו שבע מנדטים, שבע מנדטים, נכון? אני לא זוכר מה היחס כרגע. זה כאילו חצי-חצי, הם קבעו את הרשימה, כאילו... זהו, כרגע אני לא זוכר איך נקבע את הרשימה בבחירות האחרונות. רק כרגע אני עוזר רגע את הפוליטיקה, צד שמאל, ספרי אור החיים, קודם מנולד ספרי ילדים, זה ספרים של מבוגרים. רק, אם לא טועה, זה רק ספרי קודש, הספרייה התורנית היא ספרייה מאוד מאוד עשירה. חנות שלמות לא מהכנסות את ריבוי הספרים שנכתבים כל הזמן. בספרי הקודש שנכתבים כל הזמן, אז אחת מהן זה רשת שלמה של חנויות בכל הארץ שנקראת אור החיים. טיטולים דווקא לא מוכרים כאן. מה? טוב, יכול להיות. אבל לא ראיתי. יש עכשיו שכונה חדשה, נווה אדר, נבנה. למטה שם. נכון, נכון. מה זה? תלמוד תורה. תלמוד תורה, תורת אמת. זה תורת אמת, כן, כן. כן. אני למדתי. למדת שם בתורת אמת? יפה. עוד שמוכרים אוכל מוכן לפני שבת, אחד אמרנו, ראינו את מתמים, השני זה תבשילי פרידמן, פתוח אם אני לא טועה בימי חמישי בערב, ומוכר אוכל לשבת. יש עוד מקום מאוד מוצלח שנקרא פיינה זכן, שנמצא ליד בית הכנסת הגדול ברחוב הרצוג, גם הוא פתוח בימי חמישי בערב, משבע עד 12 בלילה, גם מוכר אוכל טוב לפני שבת. כרגע בזייגן אני עובר ליד מקום שנקרא מכון למורים ירושלים, שלוחת צפון,
מרכז הכשרה והשתלמות מצד ימין שלי עכשיו. זה מכון בעצם, זה בעצם מוסד אקדמי שמכשיר מורים. הוא שייך לחסידות צאנז, שזה חסידות בינונית בגודלה שנמצאת היום, המרכז שלה נמצא בנתניה, בקריאת צאנז. בעצם פתחה כל מיני מכונים שמכשירים מורים, תעודת ההוראה הרגילה, מוכרת מטעם משרד החינוך, מכשירה מורים חרדיים. בכלל, לימודים אקדמיים לציבור החרדי לאט לאט הולכים ומתפתחים יותר ויותר. גם לנשים וגם לגברים, לנשים זה כבר היה כבר הרבה זמן, לגברים זה מתחיל, זה ממש מתפתח בשנים האחרונות, אני עובר עכשיו לצד שמאל של הכביש. והכל מותר לציבור חרדי, זאת אומרת, זה נעשה בהפרדה מלאה, זה מוכר על ידי מוסדות אקדמיים, שלוחות של אוניברסיטאות כמו העברית, חיפה, תל אביב, מקים שלוחות לשמיות הציבור החרדי, להקנות להם השכלה אקדמית, משהו מאוד מאוד מוצלח שבעצם גורם להרבה חרדים לצאת לשוק העבודה הישראלי. יש פה בית יעקב? אין בעיה, אני עוצר פה. יש פה בית יעקב ברחוב, מי ששאל לבית יעקב, יש פה בית יעקב ברחוב חרמון. בית יעקב זה בית ספר תיכון בעצם לבנות, ויש מכאן ברחוב חרמון. לבנות. לבנות. תודה על התיקון. מעולה. בית יעקב בחליסה. היום בית יעקב נמצא פה ברחוב חרמון. חליסה לדעתי הוא לא קיים. לא בחליסה, במורדות חליסה, למטה. כן. כן. אוקיי, נעצרתי ליד איזשהו סוג של ריבוע בטון כזה, עכשיו מקיש עליו. שאלה היא מה המשמעות שלו. אז אם תעיפו מבט למעלה, אז יש חוט דק דק, מעל הכבל השחור החשמלי, יש חוט דק כזה שקוף, לבן כזה. אז נכון, יש כמה שמכירים, אבל אני פחות אעשה איזשהו... תחום שבת. לא, זה לא תחום שבת, זה משהו אחר, אני עכשיו אסביר מה קרה, רק אישור קו קטר. אני לא אכנס לפרטים הלכתיים כמובן, רק בקצרה. מה זה אומר עירוב? בעצם בשבת, אחד מהדברים שאסורים בשבת, זה להוציא מרשות הרבים לרשות היחיד. להוציא חפצים. זאת אומרת, בעיקרון, אסור לי לצאת מהבית שלי לרחוב, עם שום דבר חוץ מהבגדים שלי, לא מפתחות, לא תינוק, לא עגלה, כלום, אוקיי? ואפילו הסתובב בתוך רשות הרבים עם חפצים, גם זה אסור, רק הבגדים. מה שנקרא טלטול, בדיוק. החוט הזה הוא בעצם סוג של מתחם שתוחם לי את האזור שבו מותר לי, למרות שזה רחוב, מותר לי לטלטל בו בשבת, להוציא מהבית לחת לרחוב או ללכת ברחוב. אם זה לא, גם מזון אסור בלי העירוב. אסור כלום, רק עם העירוב. העירוב תוחם את השטח. זאת אומרת, יש את החוט הזה, וההמשך שלו זה קו הבניינים, שזה נקרא חלק מהעירוב. אם יש גדר בהמשך זה גם. אם חסר משהו, אז גם עושים עוד פעם את החוט הזה, את המוטות שמחזיקים את החוט, ובעצם באזור הזה מותר לי. עכשיו תשאלו, רגע, מה זה אומר? שאם אני נמצא כאן, איפה שאני עומד עכשיו, אסור לטלטל, ואם אני שם, אז מותר לטלטל? תעשו עירוב כמו מסביב לכל חיפה. למה כאן? התשובה היא שיש עירוב מסביב לכל חיפה. אבל אני שוב חוזר לעניין תרבותי אצל הציבור החרדי, מאוד חשוב להם שהקהילה תשלוט על הכל, על כל הדברים. לכן הם עושים גם עירובים בתוך העיר, שהקהילה המקומית, החצר המקומית או הרב המקומי החרדי, שולט עליהם ומבקר אותם שהם תקינים. ולכן יש עירובים פנימיים בתוך חיפה, שהם נכונים רק לקהילה המקומית, והם אלה שמשתמשים בהם. גם ילדים? אם אין עירוב, אז גם ילדים אסור. כן, יש עירוב, תמיד יהיה עירוב. ילד קטן ידחף. בעיקרון בכל הארץ, בכל הארץ. ילד קטן ידחף. בכל הארץ. לא בגיל חינוך ולא... בכל הערים בארץ יש היום עירוב, אבל זה עירוב פנימי, כמו שאמרתי, ששייך לאיזשהו חצר או קהילה מקומית שעשתה לעצמה עירוב. מה הקטע של הריבוע המתכת הזאת? אז צריך לבדוק את העירוב כל יום שישי, לראות שהוא לא קרוע, כי אם הוא קרוע אז אנחנו בבעיה רצינית, אי אפשר לטלטל שום דבר. לכן בודקים אותו כל יום שישי. הריבוע הזה נועד כדי, במקום לחפש את החוט, אז אתה יודע, אם יש ריבוע, אז מעל זה יש חוט, ואז אני יודע למצוא אותו. כי הרבה יותר קל למצוא את החוט, כי זה מאוד מאוד דק וקשה לראות, אז לכן עושים את הריבועים האלה, שמשמשים גם בשעת הצורך, גם כלוחות מודעות לעת מצוא. פה או פה? פה, שם, באזור הזה. רגע, איפה? יש מפות, שאלה מצוינת, יש מפות שתלויות בבתי הכנסת. זה נחשב. זה מחוץ לעירוב הזה. את עכשיו מחוץ לעירוב. זאת אומרת, פה מותר? פה אסור. פה אסור. אבל שוב, יש עירוב בכל חיפה, ולכן זה בסדר. שתחזרי בתשובה. וגם שמה נקרא העירוב של חיפה, נכון.
דבר אחרון, לפני שאנחנו ממשיכים ללכת, יש כאן עוד פעם מודעות שקשורות לחג הפסח. לראשונה בחיפה ניתן לאכול מצות טריים, במקום טריות כתוב טריים, שנפרוק בשבוע האחרון שלפני פסח, בשבת הבצת ירושלים. מי שאחראי על הייצור של המצות זה נקרא ויז'ניצה מצות. זה בעצם המאפייה של חסידות סרט ויז'ניץ, שזו השכונה שאנחנו תכף נגיע אליה. בעצם יש עניין לאכול דווקא מצות שנאפו דבר ראשון לפני פסח. כלומר, לא נוהגים לפרוט מצות בחג הפסח עצמו, חוששים שהעיסה תחמיץ, אז עדיף לפני פסח. והכי טוב בשבוע שלפני שגם יהיו כמה שיותר טריות. אז זה מצות ככה... לא, זה, אשכנזים לא אוכלים מצות רכות, אשכנזים רק מאכולים מצות קשות. הספרדים אוכלים, אשכנזים נוהגים שלא לאכול. וזה מצות הרבה יותר מודרות, כיוון ששומרים עליהם שלא ירטבו עוד משעת הקצירה. ובדי שקוצרים את החיטה, כבר שומרים שהחיטה הזאת לא תיגע, לא תבוא במגע עם מים, נקרא מצות שמורות, נקנות הרבה יותר מודעות ממצות רגילות, אז זה המאפייה של ויז'ניץ שמאוד מקפידה על הסיפור הזה. לצערי הם לא פתוחים, אני רציתי שנלך לשם, הם לא הופיעים היום בערב, ולכן לא הייתה אפשרות, אבל בימים אחרים, בעיקר בשעות הבוקר והצהריים, הם הופיעים בבית התעשייה פה בתחתנו ברחוב הרצל, שם זה המאפייה של חסידות ויז'ניץ. למי שככה אולי נקרא פה בשבוע. זה יקר כל הסוגים האלה. אז המצות השמורות, בעיקר המצות שמורות עבודות יד. ולא מצות מכונאים, הרבה יותר יקרות, נחשבות להרבה יותר מהודרות. אבל שוב, הציבור החרדי מעדיף להשקיע את הכסף שלו לא בבית מלון, אלא לקנות מצות לפסח. ותחשבו כמה מצות צריך לקנות, משפחות גדולות צריך לקנות המון המון חביות שלמות של מצות. אז רגע, זה עובד רק עכשיו? זה עובד בשבוע שלפני פסח, בשבוע שלפני פסח, אופים כמויות עצומות של מצות, בפתח עצמו לא הופיעים מצות, הכל הם הופיעים לפני, וזה קורה בית התעשייה שנמצא ממש פה בתחתנו מצד ימין, נמצא בית התעשייה. בעיקר בשעות הבוקר והצהריים. מותר לאכול מצות אחרי הפסח, נכון? כן, אבל לפני הפסח אסור. אבל אסור. לפני הפסח אסור. כלומר, יש כל מיני מנהגים, יש כאלה שרק בערב פסח אסור לאכול, יש כאלה שכבר מראש חודש ניסן לא אוכלים מצות, כדי שיבוא בתאווה למצות לחג, למי שחסר לו תאווה למצות. אז איך מוודאים שהאופים באים כשרים לפסח? שאלו כאן איך שהאופים עושים את העבודה שלהם כמו שצריך, נכון? זאת השאלה. אז הולכים אנשים, מה שנקרא עיר השמיים, אנשים רציניים, שסומכים עליהם שעושים את העבודה. כן. יש לי שאלה רגע, באמת. המאפייה עצמה לא עובדת כל השנה? לא. בעצם מישהו שאלה מה עושים עם המאפייה כל השנה, אז אין מאפייה כל השנה, הם פשוט סוחרים אולם ומכשירים אותו להיות מאפייה. בית התעשייה היום משמש גם למרכז של חסידות בעלז וגם לעזר מציון, אז הם פשוט לוקחים שם אולם ומכשירים אותו למאפייה לפסח. זה עבודה לשבוע בלבד. המכולת הזאת שנמצאת כאן לידינו? אני לא יודע מה, לא יודע. היא הייתה פתוחה עד לא מזמן. כן, זכור לי, עברתי פה, כן, ביקורני פתוחה. אתה יודע אם אני מתכובבת פה? אני בית תמכו יש לנו. כן, מצד שמאל, אני לא יודעת כמה זה קשור לצירותי, מה שאנחנו אומרים מצד שמאל, זה יותר מכוון לדעתי ציבור רוסי, אם אני לא טועה. לימודים תורניים? כן, כתוב לימודים תורניים, אבל הבית לא עולה, אם אני לא טועה, זה קשור לציבור יותר, יותר רוסי. התיק של השטריימר. אמת, נכון, נכון. אבל זאת אישה. ואני עוצר כאן. צריך להסביר לדור ישרים. כן. החרדים פה בשכונה. אוקיי, שאלו אותי, דיברתי את זה בהתחלה, אני אתקריא את זה שוב. כששאלו אותי כמה זמן החרדים נמצאים פה בשכונה, התשובה היא שהם כבר שהקימו את הדר בשנות ה-20, היו כאן ציבור חרדי קטן. אמרתי שהמסה המרכזית הגיעה בעיקר החל משנות ה-80, שהאוכלוסייה הוותיקה עזבה את הדר, והמחירי הדירות ירדו, והציבור החרדי הצעיר חיפש פתרונות מחוץ לירושלים עם בני ברק, ולכן הגיעו ציבור גדול מאוד לפה, להדר. אוקיי, אני רוצה להפנות את תשומת לבכם למה שלדלת שנמצאת כאן מאחוריי. כתוב עליה משרדים של דור, עמותה, אגודה שנקראת דור ישרים, אגודה למניעת מחלות גנטיות. אני רוצה להגיד עליה מילה, כי זה מאוד מאוד חשוב לציבור
חרדי, הסיפור הזה. בשנות ה-80 היה איש חרדי בארצות הברית, שארבעה מילדיו נפטרו ממחלה בשם טייזקס, מחלה תורשתית, והוא החליט להקים בארצות הברית, להקים אגודה שתמנע בעצם מחלות גנטיות. אישור קו קצר, למרות שאני בטוח שכולכם יודעים, מחלה גנטית מופיעה אצל הילד רק כששני ההורים נשאים של אותה מחלה, שלצורך העניין של אותו גן פגום. אם שני ההורים נשאים, אז יש סיכוי של 25% שהוולד יהיה חס ושלום חולה באותה מחלה גנטית. אם רק אחד ההורים נשא, אז אין סיכוי שהמחלה תעבור לצאצא. ולכן המטרה בעצם של האגודה שהקים אותו יהודי זה לוודא לפני החתונה שאין מצב ששני ההורים נשאים של אותה מחלה. איך זה עובד? זה הגיע לארץ, והיום זה נפוץ ב-100% של הציבור החרדי, ממש 100%. איך זה עובד? בחור ובחורה כבר בגילי תיכון חרדים הולכים לכאן לצורך העניין, למשרדים של דור ישרים, פה בירושלים, בני ברק או בכל מקום אחר, עושים בדיקת דם. הם לא מקבלים את התוצאות של הבדיקה. לעומת בדיקות שעושים בקופות חולים או בבתי חולים, לא, ששם מקבלים את התוצאות, בדור ישרים לא מקבלים. מה כן מקבלים? מקבלים מספר, קוד. אוקיי, קוד מסוים. עכשיו באים בשידוכים, עוד מעט נדבר מה זה אומר שידוכים, ורוצים להתחתן. חלק מהבירורים הנרחבים שיוצאים בשידוכים זה בעצם מוסרים, מתקשרים למוקד של דור ישרים, מוסרים את אותו קוד של הבחור ושל הבחורה. ודור ישרים אומרים תשובה אחת, או מתאימים או לא מתאימים. אם מתאימים, אפשר להמשיך הלאה, זה אומר שאחד מהם לא נשא של המחלה או ששניהם לא נשאים. ממשיכים הלאה בשידוכים עד בעזרת השם לחתונה השמחה. אם שניהם נשאים, אז אומרים לא מתאים, ואז אומרים להם מה המחלה שנמצאת אצל שניהם. ואז הם מחליטים כן כן או לא לא, בדרך כלל זה יהיה לא. אוקיי? למה צריך את זה? כלומר, למה הסודיות? למה הקוד? למה כולם עושים את זה? אז צריך לדעת שכן, בדיוק. זוג חילוני לצורך העניין, שחס ושלום יגלה בבדיקת סקר שליש ראשון של הריון של העובר חולה במחלה גנטית, הוא כנראה בצער רב וביגון הוא יעשה הפלה. ציבור חרדי אין דבר כזה הפלה, לא עושים הפלות. ולכן חשוב מאוד למנוע את זה עוד לפני שבכלל מתחתנים, כדי שלא נגיע בכלל למצב כזה שאין ברירה וגילינו את זה מאוחר מדי ואי אפשר לעשות הפלה. לכן מאוד חשוב למנוע את זה. למה זה סודי? כי אף אחד לא רוצה לדעת את זה. כלומר, ברגע שיש מישהו נשא שמחלה, זה איזשהו תווית כזאת, אף אחד לא רוצה לדעת את זה. לא ההורים, לא הבחור, לא הקהילה, אף אחד לא רוצה לדעת את זה. לכן מספיק שיהיה קוד שאף אחד ידע, זאת בניגוד, כמו שאמרתי, לקופות החולים, ששם אתה מקבל את התוצאות המלאות, ולכן זה כל כך סודי. מה זה מהשידוכים שדיברתי עליהם קודם? צריך לדעת, זה משתנה בציבור החרדי חסידי, מקובל מאוד שההורים מחליטים מי יהיה בן הזוג, זאת אומרת, הם מכירים, עושים בירורים אצל משפחות של חברים שהם מכירים ונראה להם מתאים. הילדים נפגשים, אחרי שההורים החליטו, הילדים נפגשים פעם או פעמיים, משהו כזה, כדי לתת את התשובה הסופית, יש להם רשות להטיל וטו להגיד לא, אבל הם בדרך כלל סומכים על ההורים שלהם, נפגשים פעם פעמיים ומתחתנים. ככה זה בציבור החרדי חסידי, ולכן במהלך הבירורים האלה עושים גם את ההחלפה של הקודים של דור ישרים. לעומת זאת, בציבור החרדי ליטאי וגם החרדי ספרדי, זה לא ככה, אלא כן יוצאים למה שנקרא דייטים, אבל הדייטים האלה מאוד מאוד לתקופה די קצרה. זאת אומרת, 3-4 חודשים זה כבר די ויותר וכבר אפשר לסגור את העסק. כן, כן או לא, לא. אוקיי, אין מציאות כזאת שמגיעים לאורך שנים או גרים ביחד, דברים כאלה. תוך 3-4 חודשים זה כבר סוגרים את הסיפור ומחליטים להתחתן. זה בציבור החרדי ליטאי והחרדי ספרדי, לעומת הציבור החרדי חסידי שדיברתי עליו קודם. שאלות, שידוכים. גם חלק מהציבור הדתי-לאומי עושים. נכון, דור ישרים כבר מאוד נפוץ, אפילו גם בציבור הדתי-לאומי, נכון. כן, כן, אומר, לא נפוץ כמו ציבור החרדי. בישיבות. כן, כן, נכון מאוד. מה החילונים הרגילים? מה זה? הולכים לקופת חולים, מה? קופת חולים. יש לך קופת חולים, שאתה... אבל זוג מכיר ומתחבר. לא, אני אומר, אתה הולך לקופת חולים, מקבל את התוצאות. אין מדוע אוטופול. מה זה? בטח שיש. לא, אני חושב... בדיקת טייזקס והכל. הולכים בקבוצה ביחד, בתיכון ועושים את זה. לא, אצל חילונים כן, זה קיים, אבל לא באותו היקף כמו הציבור החרדי. זה קיים, זה ממש 100%. אוקיי. כן. איזה מחלות יודע לזהות, הבדיקה? כל פעם מכניסים דברים, מוצאים דברים לפי הזה, אני כרגע לא יודע. השאלה הייתה איזה מחלות הם ברשימה של דור ישרים, איזה מחלות הם בודקים בבדיקה. אני לא יודע, הם כל פעם, הראשון משתנית כל הזמן. אבל המחלות הנפוצות בעיקר, שוב, אנחנו מדברים אצל אשכנזים, בעיקר מחלות נפוצות אצל אשכנזים, שוב, חרדים גם צריך לזכור, מתחתנים די בתוך עצמם. זאת אומרת, הנישואים הם או בתוך החסידיות או בתוך הקהילה.
אין כמעט נישואים בין עדות בציבור החרדי, ולכן ולכן הסיפור הזה של ה... חבר'ה, בואו נפנה להם את המדרכה. כן, נפנה את המדרכה כדי שיוכלו לעבור. מרכבה שלום. סליחה על המעבר. אמרתי, כיוון שאנחנו בחיפה וזה לא נפוץ, כאילו יש את זה, אבל לא בשעות שאנחנו מטיילים בהם, לכן אנחנו לא נראה. אז עגלות כלים יש... היה בשבוע שעבר. יש גם שבוע, יום שני ורביעי, בשעות הצהריים, בעיקר. אוקיי, יש עגלת כלים, תקדון, נראה לכם איפה, אני בדיוק נעבור ליד. טוב, מה שנעשה עכשיו, עם עוד שאלות. אנחנו נמצאים בפאתי שכונת רמת ויז'ניץ, אבל לא רוצה להיכנס לכאן, זה הרחוב החדש, אני רוצה להיכנס לרחוב הוותיק. לכן אנחנו טיפה נחזור אחורה ונעשה איזושהי עלייה, קצת מאמץ, אנחנו בכל זאת בחיפה, אפשר בלי עליות. נעשה עלייה וניכנס לשכונה מהחלק היותר ותיק שלה. אז האמת שזה משתנה, זאת אומרת, החסידיות הגדולות כמו גור, ויז'ניץ ובלז מתחתנות אחת בתוך השני כי יש להם אופציות, יש חסידות גדולה, המון מאות בתי אב, אז אין בעיה להתחתן בתוך הקהילה. לעומת זאת, בחסידיות הקטנות אז אין ברירה, אנחנו פונים שמאלה, כן. אז אין ברירה, כלומר, אין מספיק ציבור כדי להתחתן בתוך הקהילה, בתוך החצר החסידית, ולכן הם מתחתנים בין חסידיות שדומות יחסית במאפיינים התרבותיים. אז יש חסידיות שיותר קרובות אחת לשנייה גם בתרבות, גם בהשקפה, אז משתדלים להתחתן בתוך אותן חסידויות. בין חסידים לליטאים זה עוד, זה מאוד פחות, מאוד לא נפוץ, כמעט ולא קורה. בין השאר כי התרבות מאוד שונה, זאת אומרת, מקובל מאוד אצל החסידויות שבחגים כולם נוסעים לאדמו"ר. זאת אומרת, אם האדמו"ר מגור חי בירושלים, אז בראש השנה לצורך העניין, או אפילו בפסח, פסח פחות, אבל נגיד ראש השנה, כל החסידים שבגור בארץ נוסעים לירושלים. עכשיו תהיה אישה ליטאית, שאין לה קשר לחסיד גור, והיא רוצה להיות עם המשפחה שלה בראש השנה, אין דבר כזה. אז לכן זה מאוד מאוד נפוץ שמתחתנים בחסידים ליטאים, בגלל המאפיינים האלה, התרבותיים, שזה מאוד מאוד שונה. ואותו כנ"ל גם לגבי חסידים, אשכנזים וספרדים, בגלל שהתרבות כל כך שונה, אז כמעט ולא קורה חתונות ושידוכים אחד בתוך השני. יש פה בכלל אדמו"רים, אם אתה אומר, כולם בטח בירושלים. אנחנו עכשיו פונים ימינה, אוקיי? חוזרים עוד קצת אחורה, ועולים למדרגות לרחוב השילוח. מה שאלת אותי? פה יש אדמו"רים שגרים? אוקיי, שאלו אותי אם יש פה אדמו"רים שגרים. התשובה היא כן, אנחנו הולכים לאחד החסידויות הבודדות שהאדמו"ר שלו יושב כאן בחיפה, ולא בירושלים או בני ברק. כן, מדובר בפלג של חסידות ויז'ניץ. ספר לך סיפור. איכות חרדית מאוד מאוד גבוהה, אפשר לראות גם בשלטי הבחירות, כבר אם עברנו אותם עכשיו בשבוע האחרון, אז גם אפשר לראות על המרפסות. מה היה הגן שלי? זה היה מזרחי, לא היית אלקסי. אני הייתי בגן... הגן שלך לדעתי עוד קיים. הבן שלי לומד בגן ברחוב חרמון. זה היה סמינר בית יעקב. איפה שהיה מדעתי? איפה שהיה מרכז המנוער, כן. הייתי בגן ילדים... בגן ילדים בבילו. ברחוב בילו. בילו פינת הרצוג. בריכת חול עוד נמצאת שם בבטון. וואלה. זה של החול. אנחנו עכשיו פונים שמאלה במדרגות חתם סופר. זה עולה שני רחובות. ואנחנו עולים, לא, עולים רחוב אחד לרחוב השילוח. עולה גם לבצלאל. זה לא מקביל, צריך שמאלה וימינה עוד פעם. כן. כן. אני תמיד יורד את זה. רגע, חיילים נמצא פה או שאין אותם? שאין פה... אוקיי, שאלו אותי עכשיו. חרדים במדים, חרדים חיילים. התשובה היא כן, לא בכמויות גדולות, אבל מסתובבים כאן, ושוב, כיוון שכאן זה לא ירושלים, אז לא יקרה להם כלום. נכנסים לבית הכנסת, מתפעלים, והכל בסדר. באופן כללי, אחוזי הגיוס בציבור החרדי, מי שסתכלים בנתונים, הם הולכים ועולים. לאט לאט זה קורה יותר ויותר, בעיקר זה קורה בציבור החסידי. הציבור החרדי לדעתי עדיין קצת יותר מקפיד, פחות להתגייס. הציבור החרדי חסידי, בגלל שהוא יחסית פתוח גם לעולם העבודה, אז הוא גם, מטבע הדברים, הוא גם נפתח לאט לאט לגיוס הצבא, ולכן רואים את זה יותר אצלם. יושב כאן בשכונה, אפשר להסתובב ובהחלט לראות כאן חיילים במדים. אנחנו פונים שמאלה, ברחוב השילוח. ידעתי זה גם
נכון, צודקת, נכון? אבל דעתי זה גם באחוזים לגדל. זה טו סיטרי, כן. את מה שנמצא למעלה, הגג פח הזה שנמצא למעלה ושמים שם סכך כשר, אז סוכה לכל דבר ועניין. מה סוכה לא יכולה? לבני מחכה רואה את זה. מה זה? לא הבנתי? סוכה לא יכולה, לצמודה לקיר. למה לא? יכולה בהחלט. יכולה יכולה. אין שום בעיה. הקירות יכולים להיות גם עשויים מבטון, רק הגג צריך יהיה סכך. מספיק שלושים ויותר מאוחר. בנייה של מכונה באו-האוס גם מצד ימין שלי עכשיו, שגם בנייה כזאת שמה שמפיין אותה זה המרפסות העגולות האלה, הזוויות העגולות של הבנייה. זה כבר קשור לסיורים אחרים, להדר של פעם, לפני, בלי קשר לציבור החרדי. אתה יודע מה מאפיין יותר את הבר-האוס מאשר העגולות? נו. הווילון. השפיצים האלה של הווילון? לא, בכיסא התקרה יורד וילון. זה של בטון. אוקיי. יש את זה בארלוזרו 2. ארלוזרו 2 זה בצד עם...